אנחנו בפרק למדת, באמצע פרק למדת, ומה שראינו זה שיש לנו בעצם חלוקה, הוא עשה חלוקה בין עבודה שהיא בלי הכוונה לעם כוונה. בלי הכוונה זה בבחינת דומם, צומח, תלוי אם זה רק המעשה או דיבור, חיתוך שפתיים, ועם כוונה אז זה בבחינת חי ומדבר, שההבדל הוא מה? שחי זה אהבה, העבודה מתוך אהבה הטבעית, ומדבר זה מתוך האהבה שנולדת מן המוחין על ידי התבוננות בגדולת השם, ונולדת האהבה כרשפי אש, צימון להשם, זה מדרגת חי. אחרי זה אומר שיש גם מדור לצדיקים הגדולים שעבודתם למעלה אפילו מבחינת דחילו ורחימו ושכליים, שזה הצדיקים של מרכבה להשם, שהם שוכנים, סליחה, אז מה שאמרנו שמה במדרת דומם ושמדרת חי, עבודה שמבחינת דחילו ורחימו טבעיים היא עולה ונכללת בעולם היצירה, והאהבה שנולדת על ידי אהבה הצימון להשם, על ידי התבוננות מהשם, על ידי המוחין שמוליד את האהבה והיראה, זה מגיע לעולם הבריאה, מאיר עליו עולם הבריאה. ועולם הצדיק, ועולם האצילות זה ממש רק צדיקים גמורים, שם הגדולים והצדיקים הגדולים, שזה עבודתיים של למעלה מהתחילו הולכים ומרכבה למעלה, ולכן הם נכללים בעולמות, בעולם העבודה שלהם נכללת בעולם האצילות. וזהו, זה מה שלמדנו. והנה, ממשיך האדמו"ר הזקן, והנה שכר מצווה מצווה, שפירוש שמסחרה נדע מהותה ומדרגתה. אז לפי מה שלמדנו עד עכשיו, אז אפשר להבין את המדרגה של העבודה, כי השכר, שזה הכוונה שמתקללת העבודה שלנו בעולם הבריאה, בעולם היצירה, זה בעצם המצווה שעשינו. המצווה שעשינו היא גורמת לשכר, זה אותו דבר. המצווה היא גם השכר, אז ממני אם המצווה נוגעת בעולם הבריאה, מגיעה לעולם הבריאה, אז השכר הוא יהיה ההערה לעתיד לבוא של עולם הבריאה, ואם העלייה היא ליצירה, אז יהיה ההערה של עולם היצירה, זה יהיה השכר לעתיד לבוא. ואין לנו עסק בנסתרות, אומר האדמו"ר הזקן, שהם הצדיקים הגדולים, שהם בבחינת מרכבה, רק הנגלות לנו, שאחריהם כל אדם ימשוך לידע נאמנה, מהות ומדרגת עבודת השם, בדחילו ורחימו בהתגלות ליבו, הנמשכות מן הבינה ודעת בגדולת השם אינסוף ברוך הוא, זה מקומה ביוד ספירות דבריאה, והעבודה בדחילו ורחימו הטבעיים שבמוחו, ביוד ספירות דיצירה. אבל העבודה בלי התעוררות, תחילו ורחימו, אפילו במוחו, בבחינת גילוי, דהיינו, לעורר האהבה הטבעית המסותרת בלב, להוציאה מהאלם והאסתר הלב, אל הגילוי אפילו במוחו ותעלומות ליבו על כל פנים. לא עכשיו התגלות ליבו, אבל שיגיע למוח לפחות, כמו שהוא אמר, הסכמה, הסכמה ברורה שאני צריך להיות דבוק בדבר הזה, בקדוש ברוך הוא, בעבודתו, במוח. ותעלומות ליבו, עדיין לא יצא להתגלות ליבו. אז העבודה שהיא בלי זה בכלל, גם בלי זה, בלי האהבה המסותרת בלב, שתהיה אפילו במוחו, בתעלמות ליבו על כל פנים, רק היא נשארת מסותרת בלב כתולדתה כמו שהייתה קודם העבודה. אין שום הבדל בין העבודה, לפני העבודה, אחרי העבודה, בזמן העבודה. הכל נשאר אותו דבר מבחינת האהבה להשם, נשארת מסותרת בלב. הרי העבודה הזו נשארת למטה בעולם הפירוד, הנקרא חיצוניות העולמות, ואין בכוח לעלות ולהיכלל בייחודו יתברך שהם עשר ספירות הקדושות, כמו שכתוב בתיקונים, דבדלו דחילו ורחימו, לא פרחה לאלה, ולא יכלה לסלק ולימי קם קדם השם. אז עבודה שהיא בלי דחילו ורחימו בכלל, אפילו בתעלומות ליבו ובמוחו, אז היא לא יכולה לעלות למעלה, כי אין את האהבה ואת היראה, כמו שכתוב בזוהר, זה לא פורח לאלה, זה לא עולה למעלה.
רק צריך להדגיש, כתוב שנשארת בעולם הפירוד, לא הכוונה שנשארת בעולם הגשמי פה. העולם הגשמי הזה זה קליפה, אנחנו לא מדברים על מישהו שעובד עכשיו מצד, יש לו איזשהו נגיעה אישית, כן, להתכבד, או לקנטר חלילה, או להיות תלמיד חכם, או שיגידו, או אפילו כסף, או אני לא יודע מה, דברים כאלה זה קליפה. זה ודאי לא מדובר פה. אז מדובר כאן עולם הפירוד, הכוונה עולם הפירוד זה מה שהוא אומר שזה נשאר בחיצוניות העולמות. כמו שהסברנו, יש את העולמות, גם בעולמות הרוחניים יש עולמות ויש את האור שמחיה את העולמות. אז העולמות, ההיכלות, מה שנקרא בזוהר, זה העולמות, זה חיצוניות העולמות, והאלוקות ממש, האור שמחיה, זה הכוונה האלוקות ממש. אז מצוות שנעשות עם דרך הילוכים ועם אהבה, הן נכללות באלוקות, בעשר ספירות של אותו עולם, עולם היצירה, עולם הבריאה, אבל באלוקות שבעולם, באור, והמצוות שנעשות בלי דרך הילוכים, אז הן נשארות רק בהיכלות, אבל הן לעולם לא ייגעו באלוקות עצמה. כתוב במקום אחר כאן, מביאים פה שהאדמו"ר הזה כן אומר שיש נשמות שנמצאות שנים על גבי שנים בגן עדן ולא נגעו באלוקות כלל, הוא כותב. אז מה הכוונה? אז אומרים שזה הכוונה, שנמצאות בגן עדן. ודאי שהאדם שעשה עבודה כאן בלי דרך הילוכים הוא, אלא כי ככה הוא התרגל, כן? ככה הוא עושה, מלומד מה שנקרא. אז ודאי יהיה לו שכר, יהיה לו אפילו גן עדן. אבל יהיה לו גן עדן, הכוונה חיצוניות עולמות, הוא יקבל הנאה מגן עדן והכל, כמובן שביחס לאלוקות עצמה, אז אין ערך, כן, להנאה שיש מההתחברות עם האלוקות עצמה לבין ההנאה שיש בחיצוניות עולמות. אז יכול להיות בן אדם שיהיה בגן עדן שנים על גבי שנים, אבל הוא לעולם לא ייגע באלוקות, בגלל שהעבודה שלו נעשית בלי אהבה ויראה, אז יש לו שכר על העבודה, כל שבוך לא מקפח שכר כל בריאה, אבל זה לא ייגע באלוקות, וכמובן שהתענוג של שיהיה לו לגבי תענוג של מה? של אלוקות ממש, אין ערך ביניהם. אז זה צריך להדגיש, נשארת בעולם הפירוד, זה הכוונה חיצוניות העולמות, זה עדיין לא עולם, לא נשארת בעולם הזה, כן, עולם עשייה, זה בלי קליפה, הכל שם עבודה בסופו של דבר, רק זה יישאר בחיצוניות העולמות, וזה הכוונה שזה נקרא עולם הפירוד ביחס לאלוקות עצמה. והיינו אפילו אם אינו עושה שלא לשמה, לא אחד שעושה שלא לשמה מדוברים פה, ממש, לשום איזה פנייה חס ושלום, אלא כמו שכתוב, תהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. פירוש מחמת הרגל שהורגל מקטנותו, שהרגילו ולימדו אביו ורבו ליראה את השם ולעבדו, ואינו עוסק לשמה ממש. כן, עושה ברגילות, ככה עושים כולם, ככה זה הדרך, אני קם בבוקר, אני אומר תפילין, אני מתפלל, אני עושה את זה. בסוכות אני נותן לולב, אני שומע שופר, אני עושה... אני אגיד לך את האמת. חלק בחיים שהוא בן אדם מתעורר, אפילו הוא שעובד כל היום, כל החיים ככה, לא נשמע. תכף? לא יודע. לא הייתי שם, אבל זה קצת... אז אני חשבתי על זה גם כתוך כדי שלמדתי את זה, שלנו, בעלי תשובה, זה קצת קשה לראות את הדבר הזה, כי אנחנו התעוררנו, העירו אותנו, אבל אחרי זה חשבתי על זה מיד, ואמרתי, ודאי שבהנחת תפילין הראשונה, וכל מצווה ראשונה שעשינו, בשנים הראשונות, יש התרגשות, ויש רצון, וצמאון, וידבק, והכל. אבל אחרי 10, 15, 20 שנה, יש הרבה מצוות שאנחנו כבר עושים אותם מלומדה. אז מלא, רק שנייה, אז מלא, זה כמו שהרי כל אחד מאיתנו, שהשם פתח לו את האור והוציא אותו מתוך החושך, אז אנחנו מבינים, כל אחד מסתכל, הוא לא עשה שום דבר בשביל זה. או שמלמעלה שם צועקים הנשמות שלנו, של הסבים, של הסבתות, או שלא יודע מה, אבל בכל מקרה, לא עשינו שום דבר פה, איזה משהו מיוחד. השם פתח לנו את הדרך, פותח את האור. מישהו פעם, הרב גד אמר, שהקדוש ברוך הוא פותח את האור הגדול, מוציא אותנו מהחושך, מהבור, מעלה אותנו, מראה לנו, יש עולם, יש אור, יש חיים אחרים, יש פנימיות, יש... ואחרי שאתה ראית ואתה זה, אז הוא מחזיר אותך חזרה לתוך הבור, הוא אומר לך, אתה רואה את הסולם הזה, אחר תתחיל לעלות לבד.
אז, אז גם בעניין הזה אני חושב, בתהלה יש התרגשות, כל מצווה, מכל דבר, וכל דבר חידוש, ואני זוכר פעם ראשונה שפשוט רדתי מהתרגשות, כפשוטו, כפשוטו, דמעות בעיניים כפשוטו, רק התרגשות מהדבר. היום, אני ארטפילין, לא עכשיו, לא התרגשות, בסדר, אז יש לנו את המקום, אז זה לא נכון שלא אי אפשר להבין את זה. אפשר להבין את זה במקומות שנהפך אצלך אצלנו, למלומדה, אז שם המצוות האלה נשארות. המצוות האלה נשארות בעולם הפירוט. בעולם הפירוט, ואם לא לומדים חסידות, ואם לא עובדים על העבודה שצריך לעשות כדי להגיע ליראה ואהבה, זה עבודה. אז זה נשאר ככה, זה נשאר ככה. זה נשאר. אז זהו, אז מי שלא, אז מי שעושה רק מלומדה, הכוונה לא שלא לשמע חלילה, אלא אנחנו עושים, כולם עושים, זה הסדר יום שלי, זה הסדר של השנה שלי. אז זה, על זה הוא מדבר, לא על לא לשמע, על זה הוא מדבר שזה לא עולה, למה? כי לשמע ממש אי אפשר בלא התערות דחיל אורחים מוטיביים על כל פנים. ליוציאן מהאסתר הלב אל הגילוי במוח ותלומות ליבו על כל פנים. המינימום זה שזה לא יהיה צריך להיות בלב, כן, הרגשה עם התרגשות, עם דמעות בעיניים, כמו מצווה, עם צמאון מורגש. אלא דחיל אורחים טבעיים, הכל פעמים להוציאן מהסתר הלב אל גילוי במוח ותעלומות ליבו. זה המינימום. מה זה להוציאן מהסתר הלב אל גילוי המוח? אז הוא אמר קודם, שיש לי החלטה והסכמה מוחלטת שאני, טוב לי לדבק בדבר הזה. אני רוצה ואני מוכן גם להשקיע ואני מוכן גם להסתרף על זה. אם זה יהיה, אם אני ארגיש את הפירוד. אז אני מוכן עד מסירות נפש ללכת עם הדבר הזה, עם האמת הזאת, לא מרגיש כלום. לא מרגיש. אבל ההסכמה בלב הזאת, במוח, שזה הדבר הנכון וזה ראוי להידבק בדבר הזה, זה נקרא שזה יצא מהאסתר הלב אל המוח. ותעלומות ליבו. עדיין נשאר בתעלומות ליבו על כל פנים. מצוות, מצוות, זה תורה, תפילה, כל. עבודה, עבודת השם. למה זה לא יכול להיות בלי, לשמה לא יכול להיות בלי אהבה ויראה טבעיים על כל פנים? כי כמו שאין אדם עושה דבר בשביל חברו למלות רצונו, אלא אם כן אוהבו או ירא ממנו, כך אי אפשר לעשות לשמו, יתברך באמת למלות רצונו לבד, בלי זיכרון והתעוררות אהבתו ויראתו כלל במוחו ובמחשבתו ותעלומות ליבו על כל פנים. זה גם היה לי קשה, כי יכול להגיע מישהו, ועכשיו הוא צריך צדוק, כי אתה נותן לו, אתה לא מכיר אותו, אתה לא כלום. לא, לא אומר שאי אפשר לעשות אדם בשביל חברו למלות רצונו, אלא אם כן הוא עבור יראה ממנו. בא יהודי, מבקש צדקה, אתה מוציא כסף, נותן לו צדקה, לא מכיר אותו, לא הכרתי אותו, לא אוהב אותו, ולא כלום, ואני עושה בשבילו משהו. יש מצווה צדקה, יש מצווה חסד, ואתה עושה כן מצווה שאתה מחויב, זה היראה. ויש הזמן לחבר שאתה מכיר, שאם אתה... אז אני דייקתי ככה. ככה עניתי לעצמי, ברוך השם, שכיוונתי. אז זה הכוונה, אין דבר עושה בשביל חברו, לא בשביל יהודי אחר, בשביל חברו. אני יודע שאתה אוהב משהו, אוהב גלידה, לא משנה מה, אוהב סדר, אז אם אני לא... אתה חבר שלי, אחד שחבר שלך, אז אם אתה לא אוהב אותו, אתה תשאיר את הבלגן בחדר. אכפת לך ממנו. לא, אתה לא חייב לו כלום, זה לא דבר שאתה חייב עכשיו לקודש ברוך הוא. למלות רצונו של חברו, אז זה באמת לא יהיה בלי אהבה ויראה, זה באמת ככה צריך להגיד. אז אם אלה גם כן אצל הקודש ברוך הוא, אז אותו דבר הוא אומר, כן, אם אתה לא אוהב, אז אתה לא תעשה את רצונו, עכשיו לא מצוות, מצוות זה חובה עליך, מצוות זה, אתה יכול לעשות גם בלי אהבה, כי זה כמו שאמרנו, אני עושה את זה בתור מצווה, כמו שאמר הרב אליהו, אבל מה, אבל לעשות למלות רצונו של חברו, הכוונה את הדברים לא יודע, יחס לספרי קודש, יחס לבית כנסת, לא מצד ההלוכה, זה מצד הדברים שאתה, הקודש ברוך הוא אוהב את זה, זה ישמח אותו, אז אם זה לא בלי אהבה, אני אעשה רק מה שאני חייב, וכולי, וזה לא נקרא למלות רצונו, למלות רצונו, הכוונה את הדברים שהם שולחן ערוך ה-50, מה שנקרא, לא מה שכתוב, אז... אני הייתי תמיד עושה גלידה, בכל מיני, זה בית כנסת שיש איזה... בחוץ, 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 בחו
ממשיך האדמו"ר הזה, כן, וגם האהבה לבדה אינה נקראת בשם עבודה, בלי יראת התא לפחות, שהיא מסותרת בלב כל ישראל, כמו שכתוב גם, חייב להיות גם אהבה, כן, אמרנו שאהבה ויראה זה הכנפיים, אז עם כנף אחד, עם אהבה לבד, זה לא יעלה למעלה, צריך גם בכל פנים את היראה, כמו שהוא ידבר על זה בפרק א' שמה, הוא יסביר בארוכה את העניין של האהבה, התתאה וכולי. וכשעוסק שלא לשמה ממש, לשום איזה פנייה, לכבוד עצמו, כגון להיות תלמיד חכם וכאי גוונה, אני רוצה שיהיה לי שתלה, יהיה לי עבודה טובה, ויחשיבו אותי בבית כנסת, ויבואו לשאול אותי, יהיה לי כבוד, או שאני לומד כי יהיה לי מזה פרנסה, אם אני לימד טוב, אז אני אהיה רם, אז אני מגיד שיעור, אני לא יודע מה, יקחו אותי לעבודות, כל הדברים שהם עם פניות אישיות ממש, חלילה, אזי אותה פנייה שמצד הקליפה דנוגה מתלבשת בתורתו, והתורה היא מבחינת גלות בתוך הקליפה לפי שעה מפחיד. יכול ללמוד תורה, כל התורה שלך הולכת לקליפה. לא נכנסת בכלל, לא עולה וגם לא עולה. בכלל הולכת לצית רעך. כי אני עושה את זה רק בשביל הנפש הבהמית שלי, שרוצה כבוד, שרוצה תאווה, שרוצה וכו'. אבל הוא אומר ככה, והתורה היא מבחינת גלות בתוך קליפה לפי שעה. עד אשר יעשה תשובה שמביאה רפואה לעולם, שבשובו אל השם גם תורתו שווה עמו. אז זה לא שזה הולך לגמרי לעבדון כביכול, זה קליפת נוגה. קליפת נוגה אפשר לברר אותה, איך מבררים אותה? עושים תשובה. עושים תשובה, אז כל מה ש... עבדתי את השם לשם פניות אישיות ולא לשם השם, לא לשמה, אז מלא, כשאתה עושה תשובה, אז העבודה הזאת יוצאת מהקליפה ועולה חזרה, היא עדיין לא תוכל לעלות מה לעולם הבריאה, עולם היצירה, אבל סוף סוף היא כבר יצאה מהקליפה והיא תישאר בעולם הפירוט, חיצוניות העולמות לפחות, אבל זה כבר מגיע למעלה, זה כבר לא למעלה בחיית עוד פעם, לא למעלה לאלוקות, אלא לחיצוניות של העולמות, וזה כבר לא בגלות, לא בגלות בתוך הקליפה לפחות. ולכן אמרו רז"ל, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה בוודאי. זה ודאי יקרה. למה ודאי? שבוודאי סופו לעשות תשובה בגלגול זה או בגלגול אחר, כי לא ידח ממנו נידח. זה כאן, האדמו"ר הזקן אומר, לא יהיה מציאות ש... אדם לא יחזור בתשובה, הוא לא יחזור בתשובה פה, יצטרך להתגלגל ויעזור בתשובה, בסופו של דבר לא יידח ממנו נידח, וכל העבודה הזאת כן תגיע בסוף. לכן אמרו שמוטב יעסוק בשלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מתי יבוא לשמה? כשהוא יעשה תשובה. אולי לא יעשה תשובה פה, לא, הוא יעשה תשובה. הקדוש ברוך הוא יביא אותו לעשות תשובה. זה כתוב בפרשה שלנו, אני חושב בכללות, שהקדוש ברוך הוא ייקח אותנו אחד אחד, אני לא זוכר, ושב את שבותך, אז רש"י מביא שם. אילו הקדוש ברוך הוא בעצמו צריך לרדת ולקחת אחד אחד איתו, הרש"י מביא. שב את שבותך, הוא שב איתך כביכול. אז יש את הפשט שהוא שב איתך, שהוא בגלות איתך והוא שב איתך. רש"י מביא את הפשט השני, דבר אחר, רש"י אומר שכביכול הקדוש ברוך הוא יורד וצריך לקחת אחד אחד ביד ולהביא אותו. הקדוש ברוך הוא עד כדי כך יעשה בשבילנו כביכול. אז לא יחדך מנו נידך. אך כשעושה סתם, לא לשמה ולא שלא לשמה, סתם מלומדה. לא לשמה זה לשם הגאווה שלי, לשם הכבוד שלי, לשם הכסף, לשם שיקראו לי רב, שיהיה לי עבודה, כל מיני דברים. זה לא לשמה. וסתם זה ככה אבא שלי עשה, ככה אני עושה, ככה עושים כולם. בלי לשים לב יענו. בלי שום אהבה, כן, בלי שום כוונה של אהבה, בלי שום כוונה של אהבה, אפילו במוח. ככה עושים, מה זאת אומרת למה? ככה, מה אתה שואל למה? ככה. למה האנשים בצד השני, אני מתכוון, זה גם כן אותו דבר, זה שם מלומד בצד השני גם כן. למה כולם רוצים עכשיו מטבח כזה וכזה, ואוטו... ככה, מה זה למה? זה לא שהוא, אין לו בזה, זה משהו... זה ככה, ככה כולם עושים. ככה כולם עושים, הילדים שהם גדלים, אז הם מתחילים להגיד, אבל כולם, אבל כל החברות שלי, אבל כל הרבים שלי, אבל כל ה... כולם. כולם. אבל מה יש בזה? כולם עושים. כולם. אך שעושה סתם לא לשמה ולא שלא לשמה, אין הדבר תלוי בתשובה. זה לא קשור לתשובה, כי זה לא יגיע לקליפות, לא צריך תשובה. אלא מיד שחוזר ולומד דבר הזה לשמה, הרי גם מה שלמד בסתם מתחבר ומצטרף ללימוד זה, ופרח על האלה מאחר שלא נתלבש עדיין
בשום קליפה, דנוגה. ולכן לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, ויעסוק אדם בתורה, הוא כאן אומר וכולי, לא שלא לשמה, אלא יעסוק אדם בתורה וכולי. תמיד צריך לעסוק בתורה, אפילו אם אתה חושב את זה מלומדה, כולם הולכים לכולל, אני הולך גם לכולל, כי ככה זה הסדר, וככה כולם, וזה מה שהנורמה פה וכולי וכולי. אז מה, אז בסופו של דבר, יום אחד הוא ילמד לשמע את הדבר, יהיה לו באמת חשק, יהיה לו באמת ענה, יהיה לו באמת חיבור, אז כל התורה שלו שהייתה שלא לשמע, תעלה גם כן, וכן עניין התפילה שלו בכוונה, כמו שכתוב בזוהר, שיש את רצון, שיש תפילה פתאום שאתה מחובר, אז כל התפילות שהיו בסתומה, אז מלא נכללות בשם. נכללות באלוקות. שאחד יעשה לשמה. שיעשה איזה מצווה אחד בחייו, שהיא תהיה באמת נשמע, ובשביל זה בא לעולם. זה יוכל להיכנס, זה יהיה המפתח. כן, אז אנחנו נסתובבים, מה זה אומר? זה מסביר. עשה מצווה, לא נשמע, זה פסק, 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 פסק. פתאום בחיים הגיע איזה מצווה, עשה אותה נשמע, נשמע כזה רציני. נהיה לו אחד, אז כמה פתאום נהיה לו? לא אפס, נהיה לו מיליון. רק מה שכאן אנחנו צריכים, מה יצא לנו, מה יצא לנו, זה פה נסתפק, אבל מה שצריך לקחת מכאן, כמה אנחנו צריכים להשתדל ולעבוד באמת כדי שהעבודה שלנו תהיה עם אהבה ועם מירה. וזה לא פשוט, עוד פעם, בהתחלה זה פשוט, מתלהבים ויש התלהבות ויש, אבל זה לא מאיתנו, זה לא העבודה שלנו, זה בא מלמעלה. וההבדל הגדול, איזה הבדל גדול, זה להישאר בפירוט, בחיצוניות עולמות, מול פניות עולמות וכולי, זה עולם אחר לגמרי. אז צריך לעבוד על זה, צריך לקחת את פרק י"ח, י"ט, שמה, שהוא מתחיל לדבר על, על האהבה הטבעית, אנחנו, קשה לנו להוליד את המידות בהתבוננות, אין לנו גם לא את השכל ולא את היכולת לשבת והתרדות וכולי, זה לא יודע אם זה עבודה לדור שלנו, לאנשים פשוטים כמונו, אבל לעורר את האהבה הזו, יש שם הרבה משלים, כן, כמו בן שאוהב את האבא, וכמו שאנחנו מוצאים בעצם ממצרים את הגלות, אנחנו עושים יציאת מצרים כל פעם, כמה וכמה דוגמאות ומחשבות שאפשר לקחת אותם ופשוט לשבת, זה דברים שצריך לקבוע את הזמן ולשבת לעבוד על הדבר הזה. או לקחת, אני חשבתי, לקחת מצווה אחת. יש מצווה שאתה עושה כל יום, לא יודע, תפילין, תלית, צדקה, מצווה שאתה, שהיא יומיומית, רק אחת, רק אחת. ובפני המצווה הזאת היא לעצור רגע. זה לא נורא, זה לא צריך, כל היום זה קשה, כן? זה לא, אנחנו לא, לא. אבל אפשר להגיד את הייחוד, של הייחוד, לחשוב רגע, ולהגיד ברוך, ואתה, והשם, כמו שהוא מסביר, כן, הוא אשר, אושר, שקידשנו, קודש העליון, כל מה שהוא כותב בספר הזה, אבל לעשות את זה על מצווה אחת רגע, להתבונן, ולעשות את זה על מצווה אחת כמו שצריך, יום-יום, אז זה כמו טיפה, טיפה, לב-לב אבן. אבל לב-לב אבן, זה מאוד קשה, כי לא מרגישים. אתה עושה עבודה, אתה לא מרגיש זאת, אתה לא מרגיש את האהבה. אתה לא מרגיש. אז זה קשה. טוב, אתה לומד את התורה, גמרתי פרק, עשיתי סיום. סוף סוף, אם אני לא אזכור את זה עוד חודש, או כן אזכור, וכמה זה זכור, השם יעזור. אבל בכל זאת, אתה מרגיש שיש פה איזו עשייה, משהו נעשה, סוף סוף אני יודע קצת יותר מושגים, אני גמר, אני יכול להגיד, גמרתי שכת, שתיים, שלוש, אתה מרגיש שעשית משהו ב, יש בעבודה של הלב, לא, יכול לעשות את העבודה, אתה לא מרגיש כלום, אז זה מאוד קשה. אז אני חושב שאם עוד דרך, חוץ מי שצריך להתבונן ולהתבונן פשוט למשל, בשלים, הוא עוזר לנו מאוד, כן, האדמור הזה, כן, במשלים שהוא נותן, אפשר לפתח את זה כל אחד לכיוון שלו, אבל גם לקחת מצווה אחת ולטפטף אותה, אותה לעשות באמת בעבודה. זה לא לוקח הרבה זמן. זו חצי דקה, דקה לפני, לא עכשיו לשבת ולהתבונן, אין לנו את הכוחות האלה, זה לא לנו העבודה הזאת. אבל להגיד לי שם ייחוד קודשה בכוונה, ולא עוד שם קודשה בכוונה כדי להגיד, ולקחת ולהגיד אשר כדי שענו ולחשוב על מצוותיו וציווי, והרוגים בכל, בהתחלה זה טכני, זה טכני, אתה לא יודע, אבל אני חושב שזה בסוף, עוד טיפה, עוד טיפה, הלב אבן, בסוף זה חודר את הלב של האבן, ואז אתה פתאום מתחיל להרגיש באותה מצווה, לפחות אתה שמח בה, אתה אוהב אותה. אתה יכול אפילו, לא יודע אם לחכות לה, כן? אני כבר מחכה, אבל כשאתה ניגש למצווה, כבר באוטומט שלך כבר יש משהו אחר, אחרי
זה, אני ניסיתי, אני עשיתי את זה מצווה אחת, ואני מדבר כבר על שנים, כאילו, יותר משנה נגיד, לא יודע, לא יודע, אין לי איזה תאריך. וזה משהו זז. כבר לא צריך להתאמץ כל כך. בהתחלה זה טכני לגמרי. כי צריך, כי זה, אבל זה לא, לא רגע, לא מרגישים כלום, אותו דבר, מה? בסדר, עוד יום, עוד יום, עוד יום. את המצווה הזאת היא אחת, אחת. וזה 10 שניות יותר. אני לא יודע, תלית, תפילין. רגע, אתה רגע, רגע, נשאר עם זה עוד רגע. במקום לרוץ לסדר הבא. אתה מתעטף בתלית המלא, 10 שניות, שיהיה לי 10 שניות. סתם, משהו, אפילו צדקה. אני עכשיו מה שזה צדקה, לומד על הצדקה, לומד על התפילין, לומד על מה שאתה עושה. ומתבונן לדברים האלה, והדברים לאט לאט זזים, ומאלה זה משפיע גם על כל הכלל. אני מנסה למצוא את הדרכים, אני רק ככה, כל כך חשוב העבודה הזאת, היא כל כך בסיסי, זה כל כך משנה את כל החיים, פה ושם, כמו שהוא מסביר לנו פה בפרק הזה. אז טוב, אז זה לא לומדים כדי לדעת ידיעות פה. אם לא נעשה את זה, לא נעשה, זה לא יזוז. וצריך לעבוד פה עולם עבודה, חלק מהעבודה, זה עבודה פנימית, זה עבודה פנימית לעשות, אבל צריך. כמו שהוא אמר במצוות הגשמיות, שאם לא יהיה את המצווה הגשמית בפועל, אז זה לא יצא, כן? לא יצא, רק המחשבה לא יצא, גם בדיעבד. ואם הכוונה גם בלי, הוא יצא בדיעבד. ואם המעשה גם בלי הכוונה יצא בדיעבד, אז גם בעבודה פנימית זה ככה, אני חושב. אבל פנימית עכשיו, רק עבודה פנימית. התבוננות בהשם ולנסות לגלות את האהבה המסותרת בלב. אז אם אנחנו רק נדבר על זה, בלי מעשה, אז מעשה שלנו, בכוונה המעשה, זה רגע לעשות זמן, לקחת זמן לדבר הזה, ולהגיד אני עכשיו את הדבר הזה עושה לפי הסדר, עם לשם ייחוד, עם התבוננות קצת לפני, עוד פעם, לא צריך לשעה לפני ולא 5 דקות גם. חצי דקה לפני, דקה לפני, רגע, על המצווה הזאת שבחרת, על הנקודה הזאת, וגם באופן כללי לקחת את הפרקים שמדברים על זה, וכל אחד יש לו בטח את המשל שיותר מדבר אליו. אז להרחיב אותו עם עצמו ולהתבונן בדברים ולבקש על זה ולהתפלל על זה, זה כמובן א' ב' מלא, אולי וכולי היי כמו שהוא אומר שמה, אז נגיע גם להתגלות הלב, למה לא? זה לא דבר שהוא, זה שייך לכל אדם, ספר של בינוניים, זה שייך, זה קיים בנו, צריך להאמין בזה, צריך לעבוד, כמו שכדי ללמוד גמרא, צריך לשבת וללמוד, לשבור את השיניים, ועוד פעם ועוד פעם ועוד, בסוף אתה לומד, בסוף אתה מתחיל לפצח דפים לבד, ברוך השם. אז זה עבודה, אז גם בעבודה הפנימית, אז זה עבודה, אז וזה פה רק את החשיבות של הדבר הזה, זה עולם אחר, זה להתקלל באלוקות או לא באלוקות, עולם היצירה, עולם בריאה, אנחנו לא מבינים את המושגים, אבל אנחנו מבינים שזה משהו אחר, זה אנחנו מבינים שאין ערך בין עולם לעולם, ושאין ערך בין החיצוניות לבין הפנימיות לבין האלוקות להתקלל באלוקות עצמה. זה שם יעזור שנתחזק בעבודה, אנחנו באלו, זמן של אבוידה, נכון, המלך בשדה, סליחה, אני לא חסכה, לא רוצה לגן, אבל בכל זאת, שנזכה להתחזק בדבר, להגיע לאהבת השם, בהתגלות ליבו אנחנו רוצים בהתגלות הלב, לא רוצים פחות מזה. אנחנו באנו פעם, מישהו אמר לי, דיבר, הלוואי ונגיע לגיהנום, אמרתי לו, אני לא ככה מדבר, אני לא, מה פתאום, אני באתי, אני עם הגוף עולה לגן עדן, אמרתי לו, אני ברדתי בתשובה, לא בשבילי, עכשיו תגיד לי גיהנום וזה, אנחנו רוצים את ה... רוצים סטרייט, ישירות, לא מסתפקים ב... בבת, עשית כזה תשובה, אך, אתה רוצה אמת, רוצה אמת עד הסוף, אתה לא רוצה משהו ליד. אז עם אלה, שנזכה להתגלות הלב.